אחד התפקידים המרכזיים לטעמי של רשות מקומית בעידן של היום זה להפוך את התושבים לאנשים מאושרים. עיריית באר שבע, כמו כל רשות מוניציפלית, מספקת שירותים לתושבים במגוון תחומים. התהליך הקודם שבו בעצם אזרח קיבל מידע מהעירייה היה תהליך מאוד סיזיפי יחסית. לא היה לנו תשתית כזאת שאפשרה לנו את הפתיחה של המאגרים החוצה. ברגע שאנחנו מבינים שעלינו להשתפר, להשתדרג, לעשות את הדברים בצורה אחרת, זה אחד מהפתרונות הכי חשובים. עיריית באר שבע בחרה להתמקד באשכול עסקים ולהנגיש מאגרי מידע שקשורים לעסקים בעיר. בגדול, הפרויקט שעשינו, מטרה שלו לעודד שקיפות באמצעות חשיפה ופתיחה של מאגרי מידע. מאגרי מידע מסוגים שונים, שבעצם מאפשרים לציבור הרחב להשתתף בתהליכי יזמות וחדשנות. גם בגישה ישירה למידע, וגם את ציבור היזמים שיוכלו בעצם לפתח יישומים שישתמשו במידע. פרויקט Open Data בעצם המטרה שלו לחשוף מאגרים לגבי תשתית, שהיא מייתרת את הצורך של העירייה לתת מענה למי שרוצה את המידע. הקמנו גם פורטל, הנגשנו את כל המידע, עשינו אקאטונים. באמת מבינים מהי שקיפות, מה הצורך בשקיפות, הצורך של תושבים, הצורך של יזמים לפתח אפליקציות במרחב הדיגיטלי, של חדשנות דיגיטלית, של עיר חכמה. בדגש על חוקרים, יזמים, מפתחים, יוכלו בעצם לקחת את המידע ולהשתמש בו כדי לייצר ערך כלכלי וחברתי. שקיפות זה ערך מאוד מאוד חשוב בכל עבודה של מוסד ציבורי. עיריית באר שבע נרתמה לפרויקט, היא לקחה יוזמה והיא פעלה בצורה פרואקטיבית כדי להנגיש את המאגרים. בזה שאנחנו מוכנים לפתוח את הראש, שאנחנו סקרנים, שאנחנו מוכנים להקשיב, אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים, כי האינטרס שלנו יחד עם הציבור שלנו הוא אינטרס משותף.